נציב יום, סימון שמעון בן ברוך יזכהו וכל משפחתו לחזרה בתשובה שלמה לבריאות איתנה, לעלות במעלות התורה לאריכות ימים, ליישוב טוב וזיווגים הגונים וזיכוי הרבים ופרנסה טובה, אמן. מהות השמחה, מהות השבת והשמחה בה חלק זן. הבטחה של חכמים זיכרונם לברכה. השמח בשבת מכבד את השבת ולכן יבריא מחוליו. כל אחד השרוי באיזה צער חס ושלום בכניסת השבת כאשר ישיח את דעתו מצערו בשבת וישמח בשמחתה, מובטח לו שיבשע בישועות גדולות מעל דרך הטבע, בזכות שבת המלכה. כמו שכתב הזוהר הקדוש, תיקוני זוהר, דף כ"ב עמוד א'. וכן חולה הזקוק לרפואה שלמה, אם ישיח דעתו מחוליון בשבת, וישתדל לשמוח במשך יום השבת, מובטח לו שיבריא מחוליו בזכותה, בזכות הגדול, השבת ובזכותה הגדולה. על ידי שישמח בשבת, חוט הגדולה של השבת שכיבד ולא הצטער בה, על אף הקושי לשמוח בשעה שיש מצב בריאותי קשה, תעמוד לו שהשם ימלא משאלות ליבו לטובה בשב ורפא לו. כתבו חכמים זיכרונם לברכה בשבת י"ב. הנכנס לבקר את החולה בשבת, אומר לו שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. ופרש רש"י: אם תכבדוה מלהצטער בה. מתי שבת היא מלזעוק ברפואה קרובה לבוא? אומר רש"י, אם תכבדוה מלהצטער בה. זאת אומרת, לא תצטערו בה, זה נקרא שאתם מכבדים אותה? ואז הרפואה קרובה לבוא. השבת היא תחבושת. אמר בעל הברכת אברהם, זכותו תגן עלינו אמן, שזה רמוז במה שאומרים כאשר מבקרים את החולה בשבת. שבת היא מלזעוק, שכן המשמעות היא מלזעוק. תרגומו בשפה ערבית תחבושת. דהיינו שאומרים לחולה, תדע לך, שהשבת בעצמה היא התחבושת לזכות לרפואה שלמה מהחולי הקשה. כי אם החולה ישמח ויגיל ביום השבת, יכבד אותה ולא יצטער בה, תבוא רפואתו מהרה ותהיה לו רפואה שלמה. אמר, בעל היתב לב, זכותו תגן עלינו אמן. שהדבר הזה רמוז בפסוק, משה ידבר, בהאלוהים יעננו בקול. משה, זה ראשי תיבות, שבת היא מלזעוק. שין ה"י hey, ומ"ם, שבת היא מלזעוק זה משה. ובזכות כך, והאלוהים יעננו בכל. בכל זה ראשי תיבות, ורפואה קרובה לבוא. משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. משה שבת היא מלזעוק ואז האלוהים יעננו בקול ורפואה קרובה לבוא. דהיינו שבזכות כך שאדם איננו מצטער בשבת וישיח דעתו מחוליו בוודאי יזכה לרפואה שלמה. השבת יכולה היא לרחם. כאשר בני משפחתו של חולה יסיחו דעתם מצער חוליו של בן המשפחה במשך יום השבת, וישמחו במהלכותך שומרי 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 שבת. בזכותה הגדולה של השבת, שכיבדו אותה ושימחו אותה, בוודאי יבשע חולה ויבריא מחוליו. כמו שכתב על השם משמואל, פרשת שלח, תרעז, בשם אביו, הרב הקדוש אבנה נזר, זה לשונו. שמעתי מפה קדוש, האדמו"ר זכר צדיק וקדוש לברכה. שמידה זו נוהגת בכל ענייני האדם. אפילו מי שיש לו חולה בתוך ביתו, רחמנא לצלן. אם אפשר לו שיתאפק ולא יצטער ולא יהרהר בעוגמת נפשו בשבת, בוודאי שיתרפא. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, יכולה היא שתרחם. יכולה שבת שהיא תרחם. השמח בשבת מכבד את השבת. באר המארשה בשבת י"א, הנכנס לבקר את החולה בשבת אומר לו, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. וזאת משום שהמבקר את החולה עליו לנחמו ולהרחיב דעתו בדברי חיזוק ותנחומים, כדי שלא יצטער החולה בשבת. ולכן צריך לומר לו שאם הוא יכבד את השבת בכך שישמח בשבת ולא יצטער בה בצער של חוליו, זכותה של השבת תעמוד לו והוא בוודאי יבריא מחוליו. ועוד באר אמר שם שהחולה עלול להצטער בשבת מכך שיחשוב שדווקא משום הכבוד של השבת, החולי מכביד עליו. וזאת מפני שבשבת אין מתפללים לרפואתו, כי אין מתפללים על החולים בשבת, אלא כאשר החולה מסוכן, ועל ידי שהוא ידאג ויצטער בשבת, חוליו באמת עלול להכביד עליו, כי בכך הוא פוגם בכבודה של השבת. לכן המבקר את החולה בשבת, עליו לומר לו, תדע, אף על פי שלא מתפללים עליך בשבת, אבל זכות השבת מקרבת את הרפואה לבוא, אפילו ללא תפילה וללא בקשה. וזאת משום הזכות הגדולה של השבת במרום. ועל ידי שמנחמים את החולה בדברי תנחומים, ומשמחים אותו בשבת המלכה, הוא יבריא לגמרי מחוליו. ועל כך מוסיף רבי מאיר ואומר, אין מספיק לנחם את החולה בדברי חיזוק ותנחומים, כדי שלא יצטער בשבת המלכה, אלא עלינו לומר במפורש ולגלות לו את הסוד הגדול של שבת המלכה. כל המכבד את השבת בכך שאינו מצטער בה, אלא מסיח דעתו מצערו הגדול ושמח מכל כוחו, בזכות כך השבת בעצמה ממליצה טוב בעדו בשמיים ומגנה עליו לרפאותו מכל לכן המבקרים את החולה בשבת, צריכים לומר, שבת היא מלזעוק, יכולה היא שתרחם. סליחה. פרשו רש"י והר"ן, <ח muffin> אם תכבדוה מלהצטער בה. מתי שבת היא מלזעוק, ויכולה <respondents תכלי> היא שתרחם? אם תכבדוה מלהצטער בה. כלומר שאנו אומרים לחולה, שאם יכבד את השבת, בכך שישמור את עצמו שלא להצטער מהחולי ביום השבת, בזכות זה תמליץ השבת עליו בשמיים ותביא לו רפואה אפילו ללא שיתפללו עליו. השמח בשבת מעורר עליו את שפע הרחמים העליונים. על כך מוסיף שבנה איש ירושלים ואומר, המבקר את החולה עליו לבאר ולומר לו, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא, רחמיו מרובים ושבתו בשלום. זאת אומרת, עלינו להוסיף ולהסביר לחולה, תדע, היום יום שבת. ביום הזה מתעוררים בשמיים הרחמים העליונים של הקדוש ברוך הוא. לכן עליך לשבות בשלום ללא שום צער כלל, ובזכות שאתה לא תצטער, תבריא מחוליך גם ללא שיתפללו עליך. ובזה מתעוררים הרחמים העליונים לרפותך מחוליך, תשבות בשלום ובשמחה בקרובה רפואתך. על כך הוסיף רבי חנניה ואמר, בקושי התירו לבקר חולים בשבת. וזאת שמא יבוא המבקרים להתפלל על החולה ולהצטער עליו בשבת, ובכך יוסיפו לפגום בכבוד השבת, ולא רק שלא ימתיקו את הדין ויתרפא החולה, אלא עלולים להגביר על עמידת הדין בגלל שפוגמים בכבודה של השבת. לכן אני נכנס לבקר את החולה בשבת, עליו להסביר לו את המעלה העצומה של השמחה ביום שבת, שבזכותה מתעוררים עליו רחמי השם העליונים, ובוודאי יתרפא מחוליו. מעשה ביהודי בא בימים אשר שנים רבות לא היו לו בנים. לאחר שנפטרה אשתו, נשא אישה שנייה ונולד לו בן יחיד לעת זקנותו. אחר כמה שנים עלה בן בחולי קשה מאוד והגיע לשערי מוות. כשראה אביו שבאו מים עד נפש, נסוע אל הרב הקדוש רבי מרדכי מנשכיז, זכותו תגן עלינו אמן, שהוא נודע כפועל ישועות בקרב הארץ, כדי לבקש ממנו שיברך את בנו חביבו יחידו. כשבא אל הרבי, היה זה בערב שבת לעת ערב, וכשניגש לרב, פרץ בבכית תמרורים, וביקש מהרבי שיתפלל על בנו יחידו, אשר נולד לו לעת זקנותו. ועתה שוכב על חרש דווי, ומצבו קשה מאוד. ענה לו הצדיק, שבת קודש, שבת קודש, ומיהל ללכת להדלקת נרות שבת. היהודי הזה, אחר ששמע את התיבות האלה יוצאות מפי הרבי, היה שש ושמח בכל השבת כולה. ורקד ושר ופיזץ בכל כוחו עם כל החסידים שהיו שם במשך כל אותה שבת. עד שכולם ראו ותמהו מאוד כיצד הוא שוכח מצרתו הגדולה וכיצד הינו שמח וצוהל כל כך בכל כוחו בשעה שבנו שוכב על ערש דווי. ניגש אחד החסידים בשעה כיצד אינך שמח? כשמצא בנך קשה מאוד. יישא אותו האב ואמר לו, שבת היום, שבת קודש, שבת המלכה, והמשיך להיות שמח וצוהל בכל כוחו כל השבת. במוצאי שבת שלחו שלח מיוחד מעירו להגיד לו שמצבו של הבן הוטב בדרך פלא. במשך השבת, ועכשיו הוא מתאושש ומחלים כבר מחוליו הקשה. מיד נכנס האב לרבי כדי לבשר לו על החלמת בנו. שאל אותו הרבי, כשאמרתי לך שבת קודש, שבת קודש, האם הבנת את כוונתי? ענה האב ואמר לו, ודאי, זכרתי. שהייתי אצל הרבי בשבת קודש לפני חמש עשרה שנה והרבי ביאר את הפסוק ויהי הבל רועה צאן וקין היה עובד אדמה והיה זה מלשון שמחה וזאת לרמז שקין היה עושה את עבודתו באדמה מתוך שמחה בטוב לבב, ועל ידי זה זכה לכל ההשפעות בברכות, ברוחניות ובגשמיות. אבל לאחר שהרג קין את אחיו הבל, ואמר לו השם יתברך, נע ונע תהיה בארץ, שאל קין את השם יתברך, והיה כל מוציאי יהרגני. כלומר, האם נגזר עליי להפסיד את כל הברכות בהשפעות, גם ברוחניות וגם בגשביות? ועל כך נאמר בתורה, וישם אדוני לקין אות לבלתי הכות אותו כל מוצאו. וזאת לרמז שנתן השם יתברך לקין את אות השבת. אשר על ידה יוכל לזכות לכל הברכות וההשפעות. אז מה הוא אמר? כתוב, וקין היה, היה לשון שמחה עובד אדמה. בזכות זה הוא זכה להשפעות, ברכות ברוחניות ובגשמיות. אבל אחרי זה שהוא הרג את אחיו האבל. השם אמר לו, נעמנה תהיה בארץ, אז הוא שאל את השם, והיה, מה עם כל והיה? כל השמחה. והיה, כל מוצאי יהרגני, אני אעבד את כל הברכות וההשפעות, גם ברוחניות וגם בגשמיות. אז כתוב, וישם אדוני לקין אות לבלתי הכות אותו כל מוצאו. מה זה האות? אות השבת. שעל ידה יוכל לזכות לכל הברכות והשפעות. כי אם האדם מכבד את השבת כראוי ושמח בה כראוי, הוא זוכה להינצל מכל הגזרות אשר נגזרו עליו במרום. והוא זוכה בזכותה של השבת לכל הברכות, הן בגשמיות והן ברוחניות. ולכן כשהרבי אמר לי שבת, שבת, הבנתי מיד שהרבי רומז לי שהנה עכשיו נכנסת השבת. שעל ידה אפשר לבטל את כל הגזירות. וזאת, אם האדם ישתדל בכל כוחו לכבד את השבת ולשמוח בה. לכן השתדלתי בכל כוחי לכבד את השבת לסוס ולשמוח בה במשך כל היום. ענה ואמר לו הרבי, תדע לך, כשבאת עליי בערב שבת, ראיתי שכבר נגזרה על בנך גזירה במרום. רחמנא לצלן, ורק בזכות של שבת המלכה יכולה הגזרה להתבטל מעליך. ולכן התכוונתי כשאמרתי לך שבת קודש. יפה, הבנת את כוונתי. כעת שוב לביתך, כי בזכות השבת והשמחה בה ששמחת, התבטלה מעליך גזירה לחלוטין. ומעתה תזכה לרוות רוב נחת של קדושה מבנך, ויזכה בנך לראות דורות ישרים ומבורכים, יראים ושלמים, עד ביד משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן. לכן כתבו חכמים זיכרונם רכה שאסור לאדם לבקש צרכיו ביום השבת, אין שאלת צרכים. משום כך אין מתפללים בשבת שמונה עשרה ברכות בתפילה, אלא שבע ברכות בלבד. וכך פסק משולחן ערוך אורח חיים, סימן רפח, וזאת חוץ מהתפילות הרגילות, השגורות בפי כולם, כמובא בפוסקים. ויש לזה שני טעמים. טעם ראשון, כתבו חכמים במדרש תנחומה וירף, מפני שאם יהיה לאדם חולה בתוך ביתו, ייזכר בו בתפילתו ויצטער. והשבת ניתנה לעונג ומנוחה ולא לצער. לכן תקנו חכמים זיכרונם לכאן לא לבקש את צרכם בשבת, כדי שלא יבוא על ידי כך להיזכר בחסרונותיו ויצטער מכך בשבת. לכן התימנים מורידים הרחמן הרחמן הרחמן, אומרים שלוש חמש, ולא ממשיכים את כל שאלות הצרכים שיש שם, שאין מזכירים שאלת צרכים. בשבת, וגם לא עושים פותח את ידיך בשבת, כי כל הברכות מושפעות מלמעלה ואין צורך למשוך אותן על ידי פתיחת האצבעות וכו טעם שני, על פי סודם של דברים, מפני שבשבת השכינה שורה בישראל ואין צריך לבקש מאומה, כי ודאי אין חסר מאומה בבית המלך. משל, למה הדבר דומה? אדם ההולך עם המלך בעצמו, הוא דואג ומצטער על חסרונו לפני המלך. בוודאי שזו פגיעה גדולה בכבוד המלך, וכי חסר משהו למלך בביתו. ואם רק ישמח עם המלך ביום שמחתו, בוודאי המלך שיודע את כל חסרונותיו, ייתן לו כל מה שחסר לו. כך בשבת. השכינה שורה בישראל עם כל אחד מעם ישראל, וזהו יום שמחה וחדווה במרום. הרי שזה פגם מכבודו של המלך להיות טרוד מצערו ולבקש צרכים ומשאלות. אלא אדם צריך לדעת, כאשר המלך עמו בוודאי ישלים חסרונותיו ומשאלותיו, אם רק ישמח ויסיס בשבת עמו ביום שמחתו. כי אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. מעשה עם הרב הקדוש רבי אברהם משה מפרשיסחא, זכותו תגן עלינו אמן, שבאחת השבתות עלה בנו ונפל למשכב, ואימו דאגה מאוד לשלומו, ביקשה מהרבה שיתפלל עליו, והוא השיב לה במשל, משל לאדם שהיו לו שני בנים, אחד התגורר עמו בביתו, והשני גר במקום רחוק. ואביו היה שולח לו את כל צרכיו. והנה זה שהיה גר בבית האב, היה נוטל לבדו את כל מה שחסר לו. ואילו הבן השני, שגר רחוק, היה צריך כל פעם לבקש מאביו שישלח לו את צרכיו. כי הוא לא יודע מה יתרוקן אצלו, אז הוא שולח לו. רשימה. כך ביום השבת, שבו הקדוש ברוך הוא נמצא עמנו, כי בשבת הוא משרה את שכינתו על כל ישראל, לכן אין לנו צורך מיוחד לבקש ולהתפלל כמו בשער ימות המש... השבוע, אלא עלינו רק לשמוח ולסוס ביום השבת, ולדעת שבוודאי הקדוש ברוך הוא ייתן לנו כל החסר לנו ברוחניות ובגשמיות, כי הוא נמצא עמנו, אנחנו נמצאים בביתו עכשיו, בשבת. אז לא צריך לדאוג, הכל בסדר. בעל השומר אמוני מספרו טהרת הקודש מבאר את הטעם למעלה הגדולה והעצומה של, הש... של השמחה בשבת המלכה, והמסוגלת לישועות גדולות בכל התחומים והמישורים. הוא מסביר במשל נפלא. מלך גדול ונורא, מושל בכל העולם, שלח להגיד לאחד מעבדיו שיבוא להתארח אצלו. בוודאי, העבד יכין ביתו ויצחצחו בכל כוחו לקראת המלך החשוב. ובכל הזמן הזה, שהמלך ישב בביתו, תהיה לו שמחה עצומה מכך שהמלך הנורא והגדול יתארח בביתו. כשהמלך רואה את גודל שמחת העבד, כמה הוא מתענג ושמח בכבודו של המלך, ייתן לו מתנות רבות ויקרות מאוד. אבל אם יראה המלך שהעבד מארח אותו בעצבות, בפנים זועפות, עדיי שהמלך יצא משם בחורי אף, ולא ירצה יותר שהעבד הזה יוסיף לשמש אותו ולעמוד אצלו, כיוון שהוא ביזהו, הוא בייש אותו. ובוודאי שלא ייתן לו מתנות רבות כלל וכלל. הנמשל הוא יום השבת, שבו הקדוש ברוך הוא, בכל הפמליה של מעלה, ומלאכי השרת, באים לביתו של כל יהודי השומר שבת, כמו שכתב הזוהר הקדוש. כאשר אדם דואג ומתעצב ביום השבת, מראה זלזול עצום וביזיון גדול. בכבודו של הקדוש ברוך הוא שבא אליו, כי מראה שאינו שמח שהמלך בפמליה שלו באו להתארח בביתו. לכן המלך, הקדוש ברוך הוא הולך ממנו כביכול, ועל ידי כך קדושת השבת נעלמת ממנו, ועוונו גדול מאוד, כי זלזל בכבוד השם יתברך. אבל כשאדם שמח, הוא מתענג בשמחה עצומה, מזה שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, וכל פמליה של מעלה באים לביתו. שלום עליכם, מלאכת שלום, במראה שמחתו, בכל דרך שהוא יכול. והקדוש ברוך הוא רואה שהאדם שמח בכך. הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנות עצומות, כמו שהבטיחו חכמים זיכרונם לברכה. כל המענג את השבת, נותנים לו כל משאלות ליבו ונותנים לו נחלה בלי מצרים. וזה אוצרות עצומים ונפלאים. גם בימינו יש הרבה סיפורי ישועות עצומים שזכו אנשים שהשתדלו בכל כוחם לשמוח בשבת המלכה על אף צרה שפקדה אותם. בזכות זה נושעו מעל הטבע בישועות עצומות ונפלאות. סיפר יהודי יקר ששהה עם ביתו בבית חולים שערי צדק בירושלים אחר שביתו חלתה בדלקת קרום המוח בסוג הקשה ביותר והרופאים אמרו לאבא שאפילו אם ביתו תבריא מכך אבל סוג קשה כזה חייב להשאיר עקבות בגוף שיתוק חלקי וכדומה סיפר היהודי כשהגיעה שבת המלכה הוא חיזק את עצמו במשך כל השבת בשמחה עצומה בגודל חסדי השם ושר במשך כל השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמחה עליון להגיד בבוקר חסדיך באמונתך בלילות ומילות השיר קיבלו משמעות מיוחדת כשבתו נמצאת במצב קשה בבית החולים והרופאים אינם יודעים מה יהיה עם מה וכיצד לרפאותה, להתחזק כל השבת, לשמוח ולשיר, ולהשיח דעתו מצרתו הגדולה, ולשמוח בשמחתה של שבת המלכה. כמו שאנחנו יוצאים מבית הכנסת, בכל הרחוב אנחנו שרים, ישמחו במלאכותך שומרי שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. ולפליאת כל הרופאים, ביום ראשון נעלמו כל תסמיני המחלה מהילדה, לא נשאר זכר למחלה שהייתה לפני ימים אחדים, ולא נותר לרופאים לכתוב ביום ראשון, אלא מכתב שחרור מבית החולים, כאשר לביתו אין שום תסמינים מהמחלה הקשה שעברה. מכך ניתן ללמוד גודל כוחה של השבת המלכה, להשפיע ישועות. למעלה מדרך הטבע. ועוד סיפר יהודי יקר מערי, מעשה שאירע עמו. לאחר הברית של בנו הקטן, שנולד במזל טוב, ששמחת הברית נערכה ברוב עם בשמחה גדולה כראוי למצווה חשובה, לפתע ללא כל הודעה מוקדמת, התדרדר מצבו של התינוק, הובא לבית החולים, חיברו אותו לחמצן ואינפוזיה, והמצב הלך וקשה. שהוא מורדם ומונשם כל העת. והרופאים כידוע אמרו להם שהתכוננו לגרוע מכל. והנה כאשר נכנסה ובאה שבת המלכה, פרסה את כנפיה על היקום וגם על בית חולים שערי צדק. אותו יהודי ששהה במשך שבת ליד מיטתו של בנו התינוק, נזכר, נזכר בסגולה הגדולה של שבת המלכה שיכולה להושיע מכל צרה וצוקה. אם רק יכבד אותה, ישמח בה, יתענג בכל כוחו, ויסיח דעתו מהצער הגדול לכבוד השבת המלכה. ועל כך תמליץ עליו השבת בשמיים, להושיעו מכל מצב, כמו שהזכרנו בשם הזוהר הקדוש. השתדל היהודי במשך כל השבת, אסיח דעתו מהצהרה הגדולה, הודה לקדוש ברוך הוא על כל חסדיו עמו, שמח בכל כוחו בשמחת השבת, כשהוא מחזק את עצמו, שישועת השם כהרף עין, וכוח השבת גדול מאוד, והיא מקור השפע והברכה, ויכולה להושיע את האדם בכל מה שצריך. כך עברה כל השבת בשמחה וחדווה. וביום ראשון ראה שחל שינוי ניכר במצבו של הבן, שהתייצב, ואז קרא לרופא ואמר, תדע לך, אבא יקר, עד שבת בצהריים חששנו לחייו של הבן. מצבו היה קשה מאוד בכל הימים האחרונים. לפתע בשבת לאחר הצהריים, ללא כל סיבה נראת לעין, מצבו החל אט אט להתייצב, כאשר כל המדדים וכל הבדיקות החלו לראות כיוון חיובי. ואז ראינו שברוך השם חלפה סכנה עצומה שריחפה מעל ראש בנך, הוא יצא מכלל סכנה. ואכן הרופאים החלו להוריד את מכשיר ההרדמה והתרופות התינוק מחלים ומבריא ולפליאת כל הרופאים שטיפלו בו עד שברוך השם אחר ימים ספורים יצא בריא ושלם. רואים בחוש גודל מעלת השבת והשמחה בה ומבטלת את כל הגזרות הקשות וזוכים לישועות. מאוד מעשה לסיום. נולד ילד שסבל מבעיות רפואיות רבות. והיה צריך להתרוצץ הרבה בבתי רפואה ולרוץ מרופא לרופא. באחד הימים שהיה צריך בנו לעבור ניתוח, אמרה לו אשתו שהיא יותר אינה מסוגלת כבר. מים באו עד נפש. בצר לו פנה לאחד מצדיקי הדור, ביקש ברכה בשביל הבן, וסיפר לו שאשתו כבר לא מסוגלת. אמר לו הצדיק, עכשיו אנחנו ערב שבת, תגיד לאשתך. שתקבל על עצמם להיות בשמחה בשבת הקרובה, ובעזרת השם תזכו לישועה גדולה. קיבלו על עצמם להיות בשמחה בכל השבת כולה, ולאחר השבת, כשבאו לרופא עם הילד, אמר להם, אני לא יודע מה עשיתם, אבל זה ילד אחר לגמרי, הוא לא צריך את הניתוח בכלל. טיפול רפואי פשוט, והוא ישוב לאיתנו ושב ורפא לו. כל זה בזכות שבת המלכה. ישמחו במלאכותך שומרי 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 שבת, בקוראי עונג שבת. ישמחו במלאכותך שומרי שומרי שבת, עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת, מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת ישמחו במלאכותך שומרי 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 שבת, בקוראי עונג שבת. ایس محو به ملفوت خواه شمره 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 شبت به کار عانق شبت شبت شد ربی حنن یا برگش یا مرستا بار خود رو کند اسرائیل نفیکا آخر بارم تارا مصفاد شد نعمار دن سلمان اسلام يغدل يا غدلت راوي عدير